אז עורך התרבות נדב בורנשטיין פגש את הנציגים הישראלים של המנזר, יש כאלה, אפילו ניסה את השיטה, קצת כאב, הנה הכתבה. נזירי השאולין בסין היו במשך שנים סוד שמור יחסית, עד שהגיע ברוס לי. לי הפך את אומנות הלחימה הקונג פו לפופולרית בכל העולם. בשנים האחרונות הבינו הנזירים הבודהיסטים את הפוטנציאל המסחרי, ויצאו במופע בינלאומי שמשלב לא רק קונג פו, אלא גם כוריאוגרפיה מערבית. פשוט הייתי בהלם מהדברים שראיתי, מהחוסן הפיזי, מהמשמעת ומהשילוב הזה של נזירים בודהיסטים שהם לוחמים ויש להם יכולות שלא נראות בשום אומנות לחימה. בישראל יש לקונג פו שאולין הרבה מעריצים, הם גם משוכנעים שמדובר באומנות הלחימה האידיאלית. זו שיטה שנזירים שבעצם מגינים על המנזר שלהם, מאגדת בתוכה את כל הסגנונות כמעט של הלחימה. ג'ודו וקראטה וג'יוג'יצו ונינג'יצו ויאידו ועוד כל מיני שיטות. ויש אפילו נציגים ישראלים ששרדו את האימונים המפרכים מראש המנזר עצמו. האימונים מתחילים מוקדם מאוד, ב-5 בבוקר, קמים בבוקר למדיטציה, עד 6, ב-6 יוצאים בריצה להר, רצים למערה שנמצאת 3 קילומטר על ההר, חוזרים חזרה בהליכת זיקית על כל הדרך במדרגות, 9.5 עד 12 עוד אימונים, אחרי זה מ-2.5 עד 6 עוד אימונים. קשה לתאר את ההרגשה אחרי יום כזה של שאתה סוחט את הנשמה ואת הגוף. סדרת האימונים הקשה לא מרתיעה עשרות תלמידים שלומדים מדי יום בסניף הישראלי. הייתי שמח לבוא למנזר ולהתאמן שם. השאולינים שלנו מחכים בקוצר רוח למופע סוטרה שיגיע לכאן בשבוע הבא. החלטנו בעצמנו לנסות. אנחנו נעשה סדרה מאוד פשוטה של שאולין בסיסית שכל ילד במנזר לומד, מגיל צעיר מאוד, מגיל 4-5. מקווה שנדב יצליח לעשות איתנו. לא בהצלחה גדולה. צד! לא קל להיות נזיר במנזר השאולין. לא, לא פשוט, דורש הרבה אימונים.